אני רוצה להציג לכם עכשיו תיאוריית מוטיבציה נוספת, תיאוריית ההוגנות של אדמס. התיאוריה הזאת מבוססת על שני מונחים בסיסיים שחשוב שתכירו. מושג הראשון, המושג של השוואה חברתית. אנחנו יצורים חברתיים, אנחנו מקבלים הרבה מאוד מידע על עצמנו, דרך זה שאנחנו משווים את עצמנו אל האחרים. על אחת כמה וכמה שמדובר בארגון, האם הארגון הוגן כלפי, כן או לא, אני לומדת דרך זה שאני מסתכלת על העובדים האחרים ואני רואה האם הארגון הוגן כלפם, איך הוא מתייחס אליהם, ועל בסיס זה אני מקבלת תמונה שלמה על הארגון. מונח נוסף הוא המונח של דיסוננס קוגניטיבי. אתם מכירים את המונח הזה? אם לא, אני ממליצה בחום שתחדדו את הידע שלכם בתחום, אני אחדד בקצרה. דיסוננס קוגניטיבי מדבר על חוסר איזון הכרתי. דיסוננס קוגניטיבי. יש לי איזשהו חוסר איזון בין עמדה לתפיסה, בין עמדה להתנהגות. מצב של החוסר איזון הזה חייב להניע אותי לפעולה. אני לא יכולה להישאר לאורך זמן במצב הזה של הדיסוננס, ולכן אנחנו נעשה משהו כדי לצאת מהחוסר איזון הזה. למשל, אני מרגישה שמקום העבודה אינו הוגן כלפיי. זו העמדה שלי. ובמקביל, ההתנהגות שלי, אני ממשיכה ללכת לעבודה. יש לי דיסוננס בין העמדה של חוסר ההוגנות לבין ההתנהגות שאני ממשיכה ללכת למקום העבודה. ולכן, הארגון צריך להיות ערני לתחושת ההוגנות ולראות מה ניתן לעשות כדי לפתור תחושת חוסר ההוגנות הזאת. אדמס מדבר על משוואה בין יחסים. למעשה אנחנו משווים בין מה שאני מקבל חלקי מה שאני משקיע, אל מול מה שאחר מקבל חלקי מה שהוא משקיע. המטרה היא להגיע לאיזון. כשיש איזון, אין בכלל מצב מוטיבציוני, אין פה מצב של דיסוננס, כי למעשה אני מרגיש הוגנות. חשוב להגיד שאנחנו לא משווים אחד מחלקי המשוואה חלקי השני, כי תמיד יש מישהו שירוויח יותר ממני בארגון. השאלה, היחס בין מה שאני מקבל חלקי מה שאני משקיע אל מול האחר. כאשר נוצר מצב של חוסר איזון, זה המצב של הדיסוננס, זה המצב שכפי שאמרנו יניע אותי לפעולה. ויש לנו שני מצבים של דיסוננס. מצב אחד הוא מצב של תשלום חסר, מצב שבו ההשוואה בין מה שאני מקבל חלקי מה שאני משקיע, קטן ממול היחס הזה אצל האחר. מצב אחר יכול להיות מצב של תשלום יתר, מצב שבו ההשוואה בין מה שאני מקבל חלקי מה שאני משקיע, גדול מאשר אצל האחר. חשוב להגיד מה הארגון עושה עם זה בפועל, כיוון ששני המצבים האלה הם מצבים של דיסוננס, מצבים שיניעו אותי לפעולה. אז מה הם דרכי ההתמודדות עם תפיסת אי ההוגנות? חשוב להגיד שהמנהל צריך לזהות את מצב של אי ההוגנות אצל העובד, כיוון שכשהעובד מרגיש את אי ההוגנות, הוא יעשה משהו כדי לצאת מהמצב של הדיסוננס. אין לנו כל כך שליטה על מה הוא יבחר לעשות, וזאת אחת הביקורות על התיאוריה, כיוון שעובד יכול לבחור בשינוי התנהגותי, לשנות את ההתנהגות שלו או שינוי תפיסתי, לשנות את הדיסק בראש ולשנות את התפיסה ביחס לארגון. והארגון וההנהלה במיוחד לא יכולה לדעת איך לעשות את זה. ולכן אחת ההמלצות המרכזיות לפי התיאוריה הזאת היא שקיפות. שקיפות בשכר, שקיפות בתנאים, שקיפות בדרך שבה מודדים ומעריכים עובדים. ככל שהמערכת תהיה יותר שקופה, כך למעשה אנחנו נוכל ללכת בצורה יותר גבוהה לתחושת ההוגנות, כך העובד יוכל להרגיש שהארגון הוגן כלפיו ולמעשה לצאת מהמצב של הדיסוננס. אני רוצה להציג את תיאוריית המוטיבציה האחרונה, תיאוריית הצבת מטרות של לוק. תיאוריה הזאת היא גם תיאוריה של מוטיבציה פנימית, גם זו תיאוריה שמדברת על זה שהמוטיבציה הפנימית היא זו שמניעה אותנו לפעולה. ומה המוטיבציה הפנימית כאן? הצבת מטרות. עצם זה שאני אשיג את המטרה שהצבתי לי, שאני יכולה לעשות לי כזה וי קטן במוח של יש, עשיתי את זה, עמדתי ביעד שהצבתי לעצמי, זה מה שיניע אותי לפעולה. איך זה מגיע ואיך זה פוגש אותנו בארגון? חשוב להדגיש, התיאוריה הזאת נקראת הצבת מטרות, אבל בפועל, היישום של התיאוריה הזאת בפועל, היא למעשה יעדים. אנחנו משיגים יעדים, אנחנו מציבים יעדים, ולכן אני רוצה להציג לכם חמישה קריטריונים שעל היעד לעמוד בו כדי שאכן הוא יהווה גורם מוטיבציוני. ראשית, על היעד להיות קשה אך בר השגה. זאת אומרת, מאתגר, לא קל מדי, כי אז אני בכלל לא אגש אליו וזה לא יעניין אותי, ולא קשה מדי, שזה לא ירפה את ידיי ואני אגיד, אין לי בכלל סיכוי, אז למה לי לנסות? הקריטריון הבא הוא שעל היעד להיות ניתן למדידה. זאת אומרת, יעד כללי, כמו שהרבה מנהלים שוגים ואומרים, יהיו הכי טובים שאתם יכולים, הוא יעד שלא אומר כלום. חשוב מאוד לקמת את זה ולהגדיר במפורש, עליכם להעלות את המחירות ב-X אחוז, ובנוסף, זה היעד השלישי, תחום בזמן. חשוב מאוד להגדיר מה זה להעלות את יעד המחירות בחודש הקרוב, ברבעון הקרוב, בשנה הקרובה. חשוב מאוד לתחום את היעד בזמן.
קריטריון נוסף הוא קריטריון שיתוף העובדים, עד כמה היעד מוסכם ומקובל על העובדים. זה אחד הקריטריונים שקשה מאוד מאוד למנהלים ליישם אותו. הרבה מנהלים שוכחים וחוששים מהקטע של לשתף את העובדים בקביעת היעד. מסתבר שזה אחד הקריטריונים שמאוד מעלים את המוטיבציה ברגע שהעובד הוא חלק מהתהליך. ביחד יושבים וקובעים את היעדים לתקופה הקרובה. הקריטריון האחרון הוא קריטריון של משוב. חשוב לראות עד כמה היעד הוא כזה שמאפשר משוב תוך כדי העבודה, בזמן ביצוע העבודה ובצורה ישירה וככל הניתן אובייקטיבית. ומכאן שכל אלה ביחד עם העובד והמנהל ביחד ישבו בדו שיח ולא במונולוג של המנהל אל מול העובדים, אלא בשיחה משותפת שבה יקבעו את היעדים, המוטיבציה הפנימית תהיה גבוהה. להתראות.